שמי עבדאללה עבידת מתחנת מעבר גרין דלוב מבית החמי עבידת. חברתנו תחנת מעבר לבינוי פסולת. אנחנו עובדים בתחומי פסולת ועודפי עפר. עובדים בירושלים כבר שנה וחצי ואנחנו מאושרים על ידי עיריית ירושלים ואיכות הסביבה. חברתנו מתמחה בדברים שאנחנו היחידים שנמצאים בירושלים יכולים לקבל כל סוגי המשאיות מפול טריילרים, מכולות של 10 קוב, 15 קוב. אנחנו נשמח לתת שירות טוב ולקוחות שלנו ייהנו שהם באים פה, לא מחכים הרבה זמן בפריקת המשאיות, בעמידה במשקל. אני בתור עבדאללה עבידת, אני אוהב את העבודה שלי כי אני באתי מהתחום הזה, מהתחום של מכולות, מהתחום של פסולת, ואני אשמח שכולם יראו את הסרטון הזה ואני אשמח לקבל אותם מכל הלב.